אז נעשה כמו שראיתם קדיש לפסח עם מנגינה של וישי עמדה. יתגדל ויתקדש שם רבם בעלמדי ואחירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי אוי בחייך דוב יומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואימו אמן וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריך הוא לילה מן כל ברכתם שירתם תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואימו.